שלום לכולם, אנחנו כבר אתמול בעיר הירח המלא של חודש אלול, ולמעשה אנחנו כבר בעיצומו של החודש, בחצי השני שלו. ואף על פי כן, רוצה ככה לשתף בסדרה של רמזי אלול. בכלל, חודש אלול זה חודש ההזדמנות השנייה, 40 היום של מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, הם בעצם כנגד לוחות השניים. לוחות השניים זה בבחינת בעלי תשובה. מי שכבר נשבר, כבר לא עבד לו, עכשיו הוא מתחיל מחדש ומגלה לפעמים את האיכויות שיש דווקא בהתחלות החדשות, בבחינת במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד, אז כל אלול הוא בבחינת הזדמנות שנייה, אז אנחנו מתחילים באמצע אלול לדבר על רמזי אלול. מה זה רמזי אלול? אז ככלל, חודש אלול חלק עם משהו, אולי הרמז המפורסם ביותר של אלול זה אני לדודי ודודי לי, ובעצם הרמז הזה בא ואומר שכמו שהחודש הזה הוא חודש שנועד לעורר אותנו, להתקרב לדודנו ולהתמסר אליו מחדש, הוא גם חודש של איזשהו השראה, דודי לי, יש איזה פוטנציאל יותר גדול להתעוררות ולהזדמנות לשינויים עמוקים בחיינו, דווקא בחודש הזה, לקראת ראש השנה ולקראת יום הכיפורים. המקום של רמז, רמזי אלול, הוא מקום של, בניגוד לפשט, הרמז הולך איתנו ככה כאיזשהו משהו שמקיף אותנו, ולפעמים עובר לנו לכוון, חיינו, לקרוא את המציאות ואת האירועים שסביבנו, לאור הרמז הזה, כמו איזושהי מנטרה, שמשפט עמוק שמלווה את האדם, וחייו, לאורך היום יום שלו, מקבלים איזושהי משמעויות מתוך הרמז הזה. וכתבי הקדמונים, כבר מתקופות קדומות, ודרך האריזל, וגדולי החסידות, עסקו המון ברמזים של אלול. זאת אומרת, פסוקים בתורה, שמכילים בתוכם בראשי תיבות את המילה אלול, אבל לא הסתפקו רק בלתת את הרמז הזה, אלא לנסות מתוכו להזמין לאיזושהי עבודה אלולית, לאיזושהי עבודה אלולית ופתיחת הלב אלולית, גם בתקופה שלנו, השיר סתיו יהודי, מזכיר גם את הביטוי רמזי אלול, כמשהו שהסתיו דווקא, הרמזים שאנחנו מקבלים מהטבע, לכך שתקופה של השתנות לפנינו, תקוות חדשות שנולדות, והזדמנויות לשינויים, שגם הם קשורים לאותם רמזי אלול. אני בהערת אגב רק אומר שגיליתי אולי דבר ידוע, אבל שיש ספר קדום, ספר של יהודי, של רב שנספה בשואה, שנקרא רמזי אלול, רב שלמה דומניץ, השם יקום דמו, שאסף עשרות אולי יותר רמזים כאלו, וביאור אותם על פי ספרי הקדמונים, ספר מצוי ברשת, אז מי שרוצה ככה לקבל עוד רמזים יכול ללכת לשם. אז הרמז הראשון שאנחנו נדבר עליו בשיעור זה, יש שלושה שיעורים, שיעור ראשון רמז של האריזל, ושני השיעורים הבאים רמזים של רבי נחמן מברסלב. הרמז הראשון, הרמז של האריזל לחודש אלול, הוא רמז מפתיע, והוא לקוח מפרשת הרי מקלט. פרשת הרי מקלט שעוסקת ברוצח בשגגה, שנאלץ מפת פחדו, מגואל אדם, להימלט לעיר המקלט, כתוב שם, ואשר לא צדה והאלוהים הנה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. אומר הארי, הנה לידו ושמתי לך, ראשי תיבות אלול. זאת אומרת, הוא ממקם את חודש אלול בהקשר של רוצח בשגגה שנמלט ומוצא מקום. ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. והארי מסביר שבעצם תשובה קשורה במובן מסוים לעיר מקלט. והתבוננות מעניינת על התשובה, שבאה ואומרת, תשובה היא לא רק השינוי. היא קודם כל, בראש ובראשונה, יצירת מקום שמאפשר שינוי. כי שאדם נמצא בתוך שטף חייו, או רדוף בעקבות מעשיו, בחירותיו וחטאיו, אז הוא לא יכול להשתנות כיוון שהוא נמצא בבריחה ובמנוסה. וגואל אדם, וכוחות של דין רודפים אותו. כדי שהוא יוכל לחולל שינוי, עוד לפני שהוא מחולל אותו, הוא צריך לייצר מקום. מבוקש מקום. מקום שבו הנפש שלו נחה מהמרדף, ומתאפשר לה איזושהי פתיחה לממדים יותר עמוקים שלה, ולתהליכי שינוי. זאת עיר המקלט. גם הרמח"ל בספר אדיר במרום, בהקדמה מדבר על התשובה כעיר מקלט, מקשר לרשת המושגים והדימויים הזאת, גם את תיבת הנוח, גם היא קשורה לעיר מקלט ולתשובה. למה קשורה תיבת נוח לעיר מקלט ולתשובה, בעולם הדימויים הפנימי הקבלי? כיוון שכל אלו הם מרחבים שבהם אני מוגן בתוך מציאות שעוד לא מתוקנת. בחוץ יש מבול, בחוץ יש גואל אדם, בחוץ יש חטאים, אבל אני מצליח להתכנס למקום. המקום הזה יכול להיות מקום פיזי, יכול להיות מקום נפשי, יכולה להיות נשימה עמוקה, ויכולה להיות מילה טובה, תיבה. התיבה, תיבת נוח, זה גם מילה, תפילה, יכולה להיות מקום כזה. וחודש אלול
הוא המקום, ואשר לא צדה, ואלוהים הנה לידו. הקדוש ברוך הוא הנה לידו, אומר הארי, את מה? את עיר המקלט. מראש הוא הכין, הרי מקלט עבורנו, אפשרויות והזדמנויות בחיים, להיכנס למקומות מוגנים משטף החיים, ולחולל שם את השינויים העמוקים של חיינו. זו עיר המקלט, זו התשובה, וזה אלול מבחינת הארי. הרמז שמלווה את חודש אלול, והנה לידו ושמתי לך מקום. שבחודש אלול, מתאפשר מחדש לפתוח את המקום, שהוא לא נמצא בתוך הבריחה והמנוסה של החיים, אלא מאפשר שינויים עמוקים ומזמין שינויים עמוקים בתוך החיים שלנו. וצריך ללמוד לעבוד עם זה. איך לנצל את ההזדמנות, שנפתח מקום בחודש אלול, שנפתח אולי זמן, שנפתח אולי מקום בנפש, ולדעת לבצר את המקום הזה ולהגן עליו מפני שטף החיים שבחוץ, ומתוך ההקשבה פנימה לחולל שינויים שאולי בשאר השנה קשה יותר לחולל אותם. אז שנזכה שחודש אלול יהיה עבורנו עיר מקלט, שחודש אלול יהיה עבורנו עיר מקלט, ומקום, ושמתי לך מקום, שהרמז הזה של הארי ילווה אותנו ויעמיק את עבודתנו בחודש אלול, כעבודה שעוד לפני שהיא חוזרת בתשובה, היא נכנסת לתוך מקום שמאפשר תשובה. חזקו ואמץ לאוהבכם, כל המאחלים להשם.